אני אוהב אותך, אישה וגם ילדה. אתה רוצה ילדה נערה, קפואה ובלי קמטים. אני אוהב אותך ילדה שלי, מאוהב בך ילדה, רוצה אלייך. ילדתי נשובי אל ביתן, ילדה מתוך. אני אומר לך ילדה, או שקרא לך גברת, את היית ילדה, ילדתי עזבה. מה איתך ילדה? אולי ספרי לי ילדה. ילדתי ראי, המחשבה כלפי ילדה קטנה, אותה ילדה שבה תליתי תקווה, היא גם גרמה לאכזב.